קסילitol הוא אלכוהול, סוכר הקיים באופן טבעי שמשמש בדרך כלל כתחליף סוכר. יש לו מספר תכונות שיכולות להועיל לבריאות השיניים והחניכיים. אז ראשית אתחיל בכך שקסילitol עשוי למנוע עששת. למעשה קסילitol אינו יכול לעבור חילוף חומרים, כלומר מטאבוליזם, על ידי החיידקים שבפה שלנו בדומה לסוכר הרגיל. כתוצאה מכך הוא מפחית את צמיחה של החיידקים הגורמים לחורים בשיניים, ובמיוחד החיידק סטרפטוקוקוס מוטנס. ולמעשה ההפחתה הזו בחיידקים עוזרת למנוע את היווצרות החורים בשיניים. כמובן שישנם חיידקים נוספים שגורמים לחורים בשיניים, הוא העיקרי, ויש עוד שניים, וכמובן יש הרבה חיידקים אחרים שמונעים את המצב של חורים בשיניים. כמו גם קסילitol מקדם לייצור רוק. למעשה קסילitol ממריץ את ייצור הרוק כאשר הוא נצרך בפה עקב צריכת לעיסת מסטיק או עקב צריכתו ישירות בפה. הרוק מסוגל לנטרל את החומציות שבפה, כמובן כשהרוק בסיסי, ולנטרל מחדש את האמייל ולשטוף את חלקיקי המזון והחיידקים מהפה. למעשה זרימת רוק מוגברת תורמת לסביבה בריאה יותר של חלל הפה. כמו גם הקסילitol עשוי לעכב את היווצרות הפלק. קסילitol משבש את יכולת ההיצמדות של החיידקים למשטח השיניים, דבר שעוזר במניעת היווצרות של רובד השיניים, אותו פלק שנדבק על השיניים. הרובד הדביק הזה של חיידקים וחלקיקי מזון שעלולים להוביל לעששת השיניים, כלומר לחורים בשיניים, למחלות חניכיים, אם לא מסירים אותם באופן קבוע. כמו גם הקסילitol מפחית את ייצור החומצה. צריכת קסילitol הוכחה כמפחיתה את ייצור החומציות בפה, שהן אחד הגורמים העיקריים להיווצרות עששת השיניים. על ידי הפחתת בייצור החומצה, הקסילitol עוזר לשמור על רמת pH מאוזנת יותר בפה, וכך לצמצם את הנטייה להיווצרות של חורים בשיניים, וכך לקדם לחניכיים ושיניים בריאות יותר. כמו גם יש לו השפעות אנטי-דלקתיות. מחקרים מסוימים מצביעים על כך שלקסילitol עשויות להיות תכונות אנטי-דלקתיות שיכולות לעזור להפחית את התגובה הדלקתית בחניכיים, מה שעלול להפחית את הסיכון למחלות חניכיים ולדלקות חניכיים כמובן. יש לציין שניתן להשתמש בקסילitol בדרכים שונות ורבות, במטרה לשמור על בריאות השיניים והחניכיים. כמו למשל לעיסת מסטיק שמכיל קסילitol לאחר הארוחות יכולה לעזור להמריץ את ייצור הרוק בפה ולהפחית את צמיחת החיידקים שגורמים לחורים בשיניים. אז לכן מומלץ לחפש מסטיק שמכיל קסילitol ולא ממתיקים אחרים, כאחד הרכיבים העיקריים. כמובן שישנם ממתיקים אחרים שלפעמים עשויים לקדם לנזק לשיניים. כמו גם ניתן לצרוך סוכריות שמכילות קסילitol לאחר הארוחות כחלופה למסטיק. כמו המסטיק, הם ממריצים את ייצור הרוק שעוזר לנטרל את החומציות בפה. ניתן להשתמש בקסילitol כתחליף לסוכר בבישול ואפייה. יש לו מתיקות דומה מאוד לסוכר, אבל עם פחות קלוריות ויתרונות דנטליים רבים. ניתן להשתמש בו במתכונים שונים באותו אופן בדיוק כמו הסוכר. אם כי חשוב לציין שצריכה מוגזמת של קסילitol יכולה להיות בעלת השפעה משלשלת אצל אנשים מסוימים. ולמעשה חלק ממוצרי טיפוח הפה לשמירת בריאות הפה, כגון מי פה, משחות שיניים, מכילים לעתים קסילitol כמרכיב בחלק מהמוצרים, שיכולים כמובן לקדם ולעזור לשמירת בריאות הפה והשיניים. וכמובן הפחתה בייצור הפלק ועיכוב צמיחת חיידקים שגורמים לחורים בשיניים. כמו גם יש לציין שישנו תרסיס לאף שמכיל קסילitol, שיכול לעזור להרטיב ולהרגיע את מעברי האף היבשים, כמו גם להפחית את הסיכון לזיהומים בסינוסיטיס, כלומר דלקת בסינוסים, שיכול להועיל במיוחד עבור אנשים שנוטים לבעיות בסינוסים או אלרגיות לעונתיות, כמו hay fever למשל. בעת השימוש בקסילitol חיוני לעשות זאת במתינות, שכן צריכה מופרזת שלו עשויה להוביל לאי נוחות במערכת העיכול, לרבות נפיחות בבטן ושלשולים, במיוחד כאשר מכניסים אותו לראשונה לתזונה שלנו, כלומר שהגוף לא מורגל בצריכתו. בנוסף שימו לב למוצרים שמכילים קסילitol בשילובים עם ממתיקים אחרים, מכיוון שהם עדיין עשויים לתרום לעששת ליצירת חורים בשיניים, אם הם מכילים סוכרים או חומצות שונות. כמו תמיד מומלץ להשתתף ברופא השיניים או באיש הבריאות שלכם, כדי לקבל התוויה בהתאמה אישית למטופל. ולכן ייתכן שכן כדאי יהיה להשתמש בקסילitol למי שיש לו חורים בשיניים או נוטה לחורים בשיניים או סובל מבעיות חניכיים. אז אתם בטח שואלים מהו המינון המומלץ לבריאות השיניים בצריכת קסילitol. המלצה נפוצה למבוגרים לצרוך בין 5 ל-10 גרם קסילitol ביום כדי להשיג את היתרונות הדנטליים שלו,
ולדוגמה, אם מוצר ספציפי מכיל 5 גרם קסיליטול למנה, ייתכן שנזדקק למנה עד 2 ביום כדי לשמור על בריאות השיניים. וכמו כל דבר בחיים, גם כאן מומלץ להתחיל במינון נמוך באופן יחסי, ולאט לאט להגביר את המינון כדי שהגוף יתרגל למצב הנ"ל. וניתן לומר שבסך הכל השילוב של קסיליטול בשגרת הטיפוח הפה היומי שלנו, כגון שימוש במסטיקים שמכילים קסיליטול או במנטה, יכול לתרום לשיפור בבריאות השיניים על ידי הפחתת היווצרות החורים והצטברות הפלק וקידום סביבת פה בריאה יותר ובסיסית יותר. וכמובן מאוזנת יותר. עם זאת חשוב לציין כי בעוד שהקסיליטול יכול להועיל, יש להשתמש בו כחלק ממשטר להיגיינת פה, כלומר כולל צחצוח שיניים, שימוש בחוט דנטלי, ביקור אצל רופא השיניים וכו'. וכמובן אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם.